שלום וברכה. בעזרת השם אנחנו נפתח היום את הלימוד בספר המצוות כסמלים של הרב שמשון רפאל הירש. אז כמה מילים קודם כל להבין מה הרקע של הספר הזה, ובכלל מהי תרומתו של הרב שמשון רפאל הירש, ולמה הגותו היא רלוונטית גם היום ומאוד רלוונטית היום. אז צריך לדעת ש הרב שמשון רפאל הירש חי לפני בערך קצת יותר מ-200 שנה, 1808 בספירה הנוצרית עד 1888, חי בדיוק 80 שנה, לפני קצת יותר מ-200 שנה. והוא חי איפה? הוא חי בגרמניה. עכשיו, מה שמיוחד בגרמניה זה שזה בעצם השכנה הישירה של צרפת. מה קורה בצרפת בשנת 1789? 1789 חל מאורע ששינה את פני היהדות כולה ואת פני האנושות כולה. המאורע נקרא המהפכה הצרפתית. המהפכה הצרפתית הייתה מהפכה של ממש, לא רק מבחינת חילופי השלטון, אלא בעיקר בגלל מה שהיא חוללה בעולם התרבותי, בעולם הערכי, בעולם המוסרי. עד אז האנשים היו כבולים תחת ידי המלך, אבל לא תחת ידי המלך, זו הנקודה הפחות חשובה. היו כבולים תחת ידי הכנסייה. הכנסייה הייתה שולטת על העולם של האנשים דרך המלכות, והיו בעצם חושבים בשבילך מה אתה אמור לחשוב, מה אתה אמור להאמין, ואת כל הלכי החיים שלך, של האדם, היו בעצם תחת השלטון המשותף של המלך והכומר. המהפכה הצרפתית בעצם מה היא ביקשה לעשות? לנפץ את השלטון הזה. ולכן המהפכה הצרפתית הייתה מהפכה בשני כיוונים. דבר ראשון, מהפכה דמוקרטית. דהיינו לומר, אנחנו כבר לא תחת שלטון המלך, אלא אנחנו תחת שלטון העם. אבל המהפכה השנייה, שלא הייתה פחות חשובה, זה הייתה בעצם לנפץ את הקשר בין שלטון לבין דת. והמהפכה הצרפתית הייתה מהפכה חילונית, במובן הזה שמעכשיו כל אחד חי את הדת איך שהוא רוצה, השלטון לא קשור לדת, הדת לא מחייבת אותך, אתה עושה מה שאתה רוצה. אתה רוצה להיות דתי, תהיה דתי, אין בעיה. אבל זה כבר לא בא בתור כפייה חברתית, ממשלתית. תעשה מה שאתה רוצה. הדבר הזה לכאורה הוא חיובי. הוא חיובי. לכאורה הוא חיובי, הוא נפלא. הרי עד עכשיו מה קרה? הכנסייה שלטה, ואז בעצם מי היה הנרדף? היהודי. היהודי היה הנרדף, הוא כל הזמן סבל, היה לו מעמד נחות, ובעצם זה נוראי. קשה מאוד לקיים תורה ומצוות באופן כזה. אבל צריך לדעת שהיה לזה מחיר. מה היה המחיר? בעצם היהודים נשמרו על ידי הגויים. הגויים, יותר נכון, שמרו על היהודים. איך הם שמרו על היהודים? שמו אותם בגטאות. ואמרו להם, אתם לא יוצאים מפה. אתם לא יכולים להתפרנס כמו הגויים. אסור לכם להתערב עם הגויים. אתם נחותים, אתם הרחק מאיתנו, רחוק מהעין, רחוק מהלב. אז עכשיו, מה קורה לקיום היהודי? איפה הוא מתקיים? אך ורק במסגרת הקהילה היהודית. הגטו הוא הגטו שהגויים שמים את היהודים בגטו, אבל מצד שני זה המבצר של היהודי, ושם כל הנחמה של האדם, מה זה? היהדות והקהילתיות. באה מהפכה הצרפתית, ובעצם כשהיא שוברת את חומות הגטו, היא לא רק שוברת את חומות הגטו מבחינה חברתית עם האפשרות להתפרנס והכל, אלא בעצם היא גם שוברת את חומות הקהילה. ומה שקורה, יש לנו בעצם
שתי תופעות שרוטפות אחת אחת השנייה. התופעה הראשונה זה תופעת ההשכלה. תופעת ההשכלה היא בעצם זו שהביאה למהפכה הצרפתית, וזה בעצם אנשים מתחילים לחשוב, והם רוצים להיות בני חורין מבחינת המחשבה שלהם. הם לא רוצים שיגידו להם מה לחשוב. הכומר לא יגיד לי מה לחשוב, והמלך לא יגיד לי מה לחשוב. אני אחשוב מה שאני רוצה לחשוב, ואני בוחן את זה בכלים האנושיים, שכליים שלי. בעצם 100 שנה לפני המהפכה הצרפתית, יש מה שנקרא מעט האורות. יש אורות, יש כל מיני פילוסופים שמופיעים בעולם, בעיקר בצרפת, אבל גם באירופה, שמדברים, חושבים על המושגים של כבוד האדם, חירות האדם, שוויונות האדם. ובעצם כל הערכים האלה, שהם בעצם תנועת ההשכלה, הם אלה שמובילים למה שנקרא למהפכה. המהפכה מובילה לתופעה שנייה שנקראת אמנציפציה. אמנציפציה הכוונה שוויון זכויות. אבל הכל התחיל מהמהפכה הצרפתית. עכשיו, הקהילה הכי קרובה למהפכה הצרפתית, מה היא? הקהילה הגרמנית. גרמניה צמודה לצרפת, זו אותה הקהילה מבחינה רוחנית, דתית, קהילה אשכנזית, כן? אשכנז, זה גרמניה. תמיד הקהילות של צרפת וגרמניה גם היו קהילות עם השפעות. ובעצם 20 שנה אחרי המהפכה הצרפתית בגרמניה, 20-30 שנה, כבר מתחילה האמנציפציה של היהודים, ההשכלה חזקה מאוד, ומתחיל פירוק הקהילות היהודיות בגרמניה. עם התופעה של ההשכלה והאמנציפציה מופיעה תופעה שלישית, תופעת הרפורמה. מה זה הרפורמה בעצם? היהודים רואים, רגע, אנחנו יכולים להתערות בין הגויים. אנחנו יכולים להתפרנס תמיד בין הגויים. הגויים לא כבר מתייחסים בינינו, כן, מוקצה מחמת מיוס. ואתה רוצה שאני אחיה כמו שחיו אבותיי בגטו? הרי תסתכל מה זה היהדות. היהדות זה הגטו. זה מפרימיטיבי, זה להתפרנס כמו נבך. זה להיות מכונס בתוך עצמך, מנותק מעולם הרוח החיצוני. תעזוב, אני לא רוצה להיות ככה. אני מוכן, יהדות זה נחמד, זה טוב, אבל מה צריך? לשנות. צריך להתקן. צריך שזה יהיה אין, רלוונטי. שזה יהיה מדבר. ולכן מתחילה דווקא בגרמניה תנועת הרפורמה. עדכון היהדות. עדכון היהדות. ותנועת הרפורמה, אחרי האמנציפציה וההשכלה, מכה גלים חזקים מאוד בגרמניה, בשנות האלה, 1840, 50, 60, זה השנים שמתחילה להתפשט ממש כאש בשדה קוצים, כל התנועות הרוחניות האלה. כי מדובר, שימו לב, על מהפכה תרבותית. אנחנו היום, נקרא לזה, נולדנו לתוך המציאות הזאת, כן? שאתה עושה מה שאתה רוצה, אף אחד לא אומר לך מה לעשות, אף אחד לא יכול לחייב אותך מה לעשות וכו'. אבל בעצם הראשון שחווה את זה בצורה מאוד חזקה, זה רש"י הירש. הוא חווה בעצם את המעבר מהעולם הישן לעולם החדש. כי תבינו, הרי האמנציפציה הצרפתית עלה ב-1791, כן? זה לא שזה מיד, מהיום למחרת הכל השתנה, כן? אבל 30 שנה אחר כך, זהו כבר, זה החיים. היהודים מתחילים ללכת לאוניברסיטאות, מתחילים ללמוד את הספרות החיצונית, הם רוצים להתפרנס בכבוד. מה, אני אהיה כמו סבא שלי, מוכר שמטס? לא, אני רוצה להיות מהנדס. אני רוצה ללכת לאוניברסיטה. ושם פוגשים את הגויים וכו'. אז הראשון שבא ובעצם, אחד הראשונים, שבא ומתמודד
עם כל התופעות האלה, זה הרשע הירש. הוא בא ומתמודד עם כל התופעות האלה. ובעצם מה המגמה שלו במילה אחת? להציג את פניה היפות של היהדות מול ציבור שחושב שהיהדות היא מיושנת ולא רלוונטית. זה בעצם המגמה שלו. להראות בעצם עד כמה היהדות שנתפסת בעיני הצעירים כדבר מיושן, מדכא, כובל. לא, זה לא נכון. היהדות היא יפה, היהדות היא, היא בעצם כל הערכים שאתם מדברים בהשכלה. אתם לא מבינים עד כמה הערכים האלה, הצדדים הנכונים והיפים של הערכים האלה, הם נמצאים ביהדות ובעצם מקורם ביהדות. ובעצם ליהדות בכלל יש עוד הרבה מה לומר מעבר לכל הערכים שם אתם מדברים עליהם. והפוך, היהדות היא, היא הדבר המתקדם לעומת מה שנראה בעיניכם כאור, ואתם מסתכלים על היהדות כאל חושך. אתם מכירים את השירים של ביאליק ואחרים, כולם סחף האור, כן? אתם מכירים את השירים האלה בספרות, זה גם מופיע בספרות היהודית שהופיעה בארץ ישראל, שמדברים שהם נמצאים בישיבות, והם מרגישים שהישיבה זה חושך, ואיפה נמצא האור? באוניברסיטה, בתרבות הכללית. באמת אחד הראשונים שמתמודד עם זה באופן משמעותי, זה הרשע הירש. מי לא התמודד עם זה? היהדות המזרחית. דהיינו, היהדות שנמצא במזרח אירופה, לא המזרחית הספרדית, המזרח אירופה. דהיינו, פולין, ליטא, רוסיה, שם זה לא מגיע, אין אמנציפציה. שם שולט בכיפה הצאר, כן? ועוד הרבה מאוד שנים ליהודים אין שום זכויות שם. מה? לא, שוויון זה לא זכויות. כידוע גם, כשנפוליאון רצה לכבוש את רוסיה, האדמו"ר הזקן הצטרף לצבאות הצאר להתפלל שנפוליאון לא יצליח. כדי שלא יביא אמנציפציה ליהדות רוסיה. ובעצם, בכל יהדות רוסיה, כל הרוחות האלה לא מכירים אותם. לא מכירים אותם. הם לא מופיעים שם. כי פשוט עדיין אנחנו במשטר של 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 המלך, כן? הפאודלי, הפאודלי, כן? של המלך והיהודי חייב להיות בתוך הקונחייה שלו, בתוך הגטו שלו. מערב אירופה זה כל האמנציפציה? אז מערב אירופה זה צרפת וגרמניה, נכון, זה המערב אירופה, שם זה האמנציפציה, כן? אחר כך האמנציפציה אבל תגיע למזרח אירופה, אבל זה יגיע למזרח אירופה אחרי השואה. זאת אומרת, עד השואה, היהדות המזרחית, היא יהדות, נקרא לזה, הישיבות, השטייטל, הגטו, הכל רגיל, אין זה, אתה צריך להילחם בגזירת הקנטוניסטים, ואתה צריך להילחם בגזירות הצער, אבל כל הגזירות הן מגיעות מהגויים. בתוך היהודים, אנחנו מדברים על היהדות הקלאסית. לאט לאט הרוחות יתחילו לנשוב, כמובן, כן? אבל זה הרבה יותר, זה הרבה יותר איטי. רפורמה אתה לא מוצא במזרח אירופה. אתה מוצא את זה במערב אירופה, בגרמניה. מה? היו חילונים, כן. התחיל התופעה בסוף, אתה יודע, התופעות האלה, המגדלור הרוחני, נקרא לזה, התרבותי, באותם הזמנים זה צרפת וגרמניה. כן? זה אז, אירופה זה בעצם המגדלור התרבותי. ארצות הברית לא, באותו זמן זה לא נספר בכלל. אז המגדלור התרבותי זה צרפת וגרמניה. זה סוחף. אבל זה מה שנקרא, המכה הקשה איפה היא נמצאת? במקום הזה, צרפת וגרמניה. הרפורמה נמצאת שם. יהדות ספרד היא, היא נפגעה מזה יותר מאוחר. כאשר הצרפתים כבשו את אלג'יר, אז היא הגיעה לאלג'יר. ובאמת היו שמות ביהדות אלג'יר. יותר מאוחר מאלג'יר,
הגיע למרוקו, אבל זה הגיע למרוקו ב-1900 ומשהו. זה האליאנס כאילו? כן, אבל תעזוב את האליאנס, לפני האליאנס, המנדט הצרפתי על מרוקו הוא ב-1920 אם אני לא טועה. זאת אומרת, אתה מדבר על 150 שנה אחר כך. עכשיו, זה עוד 150 שנה של התפתחות רוחנית תקינה, בלי השפעות חיצוניות. בלי הרוחות של החילון וההשכלה והאוניברסיטה וכל הדברים האלה. אז הרש"ר הירש הוא בעצם ממש מהראשונים וכמעט גם היחידים שמתמודד עם התופעה הזאת. מה? היו, כן, היו עוד, אני לא אומר שלא, אבל זה, אני מדבר עכשיו בתור גישה לקרב את הציבור ואפילו להביא בחזרה את הציבור הפורש אל תוך חק היהדות. על איזה שנה אנחנו מדברים? הרש"ר הירש נולד ב-1880. הוא נפטר ב-1880. בשמונה. אבל הרפורמה התחילה הרבה לפני, לא? לא, ממש לא. לא, הרפורמה התחילה אחרי האמנציפציה. והאמנציפציה בגרמניה עלה ב-1812. מה זה ההשכלה הזה בעצם השאלה? ההשכלה? ההשכלה הביאה את האמנציפציה, האמנציפציה הביאה את הרפורמה. זה סדר הדברים. זה סדר לוגי גם, אתה יודע, זה לא... כן? זה הסדר. אז זה האיש. עכשיו, היה כידוע גם כן, סביב הנושא של ארץ ישראל ככה, בישיבות ככה ציוניות, אז תמיד שואלים, מה היחס של הרב הירש לארץ ישראל? כי הרב קוק הרי, באורות ככה, הוא תקף אותו קצת. אז צריך לדעת, הרש"ר הירש לא היה נגד ארץ ישראל. כן, זה לא שהיה נגד ארץ ישראל. הוא דגל בזה שהיהודי צריך להיות יהודי גרמני, נאמן למדינה. כמו שכל יהודי אמור להיות נאמן למדינה שבו הוא נמצא בתור אורח, הווה מתפלל בשלומה של מלכות. הוא התנגד לתחילת התנועה הציונית מהסיבה אחרת, כי הוא ראה בתנועה הציונית תנועה חילונית, והוא דגל שהחזרה לארץ ישראל צריכה להיות חזרה דתית, כן? במובן הזה הוא היה מה שנקרא כמו הרבה מאוד רבנים אחרים, אבל לא להתבלבל, זה לא שאצל הרש"ר הירש לא היה, המושג הלאומי לא היה קיים. הרי אחד הדברים הגדולים שהיה התנגדות בין הרפורמים לבין האורתודוקסים, זה היה שהרפורמים הורידו את כל הנושא של הלאומיות, של ארץ ישראל, של שיבת ציון, כל הדברים הושמטו מהסידורים. לא התפללו כבר לחזור לארץ ישראל. אנחנו גרמנים וזהו. והרש"ר הירש עמד בתוקף על הדברים האלה. מה פתאום? אנחנו מחכים לחזור לארץ ישראל. אנחנו גרמנים נאמנים כי אנחנו עכשיו בגלות ואנחנו צריכים להיות נאמנים ואנחנו אורחים. אז צריכים להתנהג כמו אורחים טובים. להיות שותף פעיל בתנועה הציונית, הוא לא היה. הוא לא היה כי הוא חשב שהתנועה הזאת, מה שנקרא, היא לא בשלה מבחינה רוחנית, היא בוסרית מבחינה רוחנית. אז על מה אנחנו מדברים? באיזה נקודה היא קוראת? כן, כי יש עוד נקודה. הרש"ר הירש ראה את ארץ ישראל בעיקר כמו המקום הנכון שעם ישראל אמור להתקבץ אליו, ומשם מה להשפיע. אבל הוא לא שם דגש על הנקודה שארץ ישראל היא ארץ עם סגולה ייחודית מצד עצמה. יותר כ... מקלט מדיני בעצם? לא, לא, לא. יותר כארץ אבותינו מצד ש... במקרה, לא בעצם. משהו כזה, כן. זה אי אפשר להגיד את זה על הרש"ר הירש, כי זה גם לא נכון, אתה מבין? אבל הדגש הוא יותר על ה... הוא פחות על הסגולתה של ארץ ישראל מצד עצמה מאשר על על השימוש הפונקציונלי, כלומר מה? זה כלי, בדיוק, יותר על הצד, זה כלי, כן? באמת, רש"ר הירש אמר, ארץ ישראל זה הכלי להחזיק את היהדות. זה מה שהרב קוק אמר, כלומר ארץ ישראל אינה קיים חיצוני, אבל הרב קוק אמר שזה קיים חיצוני. כן, זה נכון, לכן אני אומר, זה ההבדל, אבל זה לא שהוא לא ראה בארץ ישראל דבר
לא הייתה התנגדות לאומית, כן, בדבר הזה. או, עכשיו זה בדיוק. אנחנו עכשיו נכנסים ככה, זה דברי הקדמה. עכשיו, מה שאנחנו בעזרת השם נלמד, ולו במעט, זה עיקר השיטה, נקרא לזה עיקר השיטה ההסברתית של הרש"ר הירש. כן? זה מופיע בשני ספרים, שני ספרים מאוד מרכזיים של הרש"ר הירש. יש ספר שנקרא איגרות ספון. שם הוא כותב, זה סוג של כוזרי ליהודי הגרמני המתבולל. כן? הוא פורס שם כל הבעיות של האמנציפציה וההשכלה ואיך אמור להיות לראות היהודי. שם זה הספר. כן? מצוות כסמלים זה שיטתו בפרשנות המצוות, כן? וכמובן, הספר המפורסם יותר והנפלא זה הפירוש על הפירוש על התורה. טוב, עכשיו נפתח בשני מילים לפני שניכנס לספר. באמת, הרש"ר הירש הוא לא בשיטה של המקובלים. ונסביר ממש את ההבדל המהותי בין שניהם. השיטה של המקובלים זה, היא אומרת בעצם, שהמצוות פועלות מצד עצמן. דהיינו, ניקח דוגמה מאוד קלאסית. שילוח הקן. אז מה זה עושה מצוות שילוח הקן? כשאתה משלח את הקן, את היונה, היונה בוכה, הבכי הזה מעורר בשמיים איזושהי ככה תנועה, והתנועה הזאת שמתעוררת בשמיים בעקבות הבכי של היונה גורם לקרב את הגאולה. בסדר? זה התפיסה של המקובלים. בסדר? עכשיו כידוע, הראשונים לא פירשו ככה. איך פירשו הראשונים? אז אמרו, לעורר אצלנו, ללמד אותנו מידת הרחמים. עכשיו שימו לב, אם אני אומר שזה בא ללמד אצלי את מידת הרחמים, האם השילוח של היונה הוא משהו מאוד עקרוני מצד החפץ של שילוח היונה? אני אסביר. לפי המקובלים בעצם, הנקודה פה זה באמת לקחת את היונה, וזה אם באמת היונה לא בוכה, לא עשית כלום, היא צריכה לבכות כדי לעורר רחמי שמיים, כן? אבל נגיד, אם ניקח את השיטה של הרמב"ן או הרמב"ם, שמדברים על ללמד את האדם רחמים, אז בעצם, באופן מהותי, כן? אפשר לומר שזה לאו דווקא קשור ליונה. הנקודה היא לחנך אותי. לחנך אותי לרחמים, והחינוך הזה לרחמים הוא על ידי המצווה הזאת. אבל זה לא שיש משהו מיוחד ביונה. אתם שמים לב להבדל? כלומר, זה לא משהו מהותי למעשה המצווה, אלא מעשה המצווה הוא יותר אקט חינוכי. בסדר? עכשיו, בתוך שתי המחנות הללו, כן? הרש"ר הירש הוא במחנה של הראשונים. דהיינו, הוא לא הולך לפרש את המצוות במובן הקבלי. דהיינו, המצווה הזאת היא מעוררת ספירה כזאת וספירה כזאת, וזה משנה משהו בעולמות, וזה מוריד אחר כך איזשהו שפע בעולם. ניקח מצוות ציצית. לפי המקובלים, מה עושה מצוות ציצית? אז מצוות ציצית היא עושה אור מקיף על האדם, והאור מקיף על האדם הזה שומר עליו מכל מיני דברים. כן? הפרשנות האחרת תגיד לך, לא, הציצית יש איזה 8 חוטים, 5 קשרים, גמטריה ציצית, זה רומז לך שצריך לשמור תרי"ג מצוות, רש"י על התורה. אתם תשימים לב להבדל? זאת אומרת, רש"י הולך בפרשנות נקרא לזה המחנכת או הסמלית, והמקובלים ידברו על המעשה הציצית כמשהו בפני עצמו במהות. סיבה, לא סימן. מה? סיבה, לא סימן. סיבה, לא סימן, אתה יכול להגיד את הדברים ככה.
עכשיו, הרש הרעיך, במובן הזה, הוא בצד שלה, בצד שלה ראשונים. דהיינו, הוא לא הולך להסביר את המצוות מצד מה שזה פועל בשמיים, אלא מצד מה שזה פועל באדם. כן? שימו, זאת אומרת, שני הדברים ככה. המקובלים מסבירים איך המצווה פועלת בשמיים. מה היא משנה בעולם? והפרשנות, נקרא לזה יותר של הראשונים, היא פרשנות שמסבירה איך המצווה פועלת, משפיעה על האדם. כן? אבל זה לא כזה, כאילו... הראשונים זה לא דווקא, כי הרמב"ן הוא אחד מהמקובלים, לפעמים יש לו... כן, ועדיין, אז תראה, ברמב"ן לפעמים יש... יפה מאוד, אז עכשיו אני הולך להדגיש, זו הנקודה הבאה שאני רוצה להדגיש. שתי הפרשנויות האלה הן לא סותרות. אלא יש פה באמת כמה וכמה רבדים. ואם בדיוק תיקח את הדוגמה של הרמב"ן, אז הרמב"ן יגיד לך, זה לפי הפשט, ולפי האמת. זאת אומרת, אין סתירה, באמת, זה, יש את הפעולה של המצווה יכולה לפעול באופן החינוכי, הערכי, הסמלי, והיא גם פועלת באופן הסגולי. אז שני הדברים אינם סותרים אחד את השני. כן? למשל, אתה לא תמצאו לא בראשונים ולא ברב הירש, האמירה ש... טוב, אז תראה, אז אם זה הכל חינוכי והכל, אז תעזוב, אז אני לא צריך את מעשה המצווה. למה לא באמת? או, למה לא? כי אף אחד לא חולק כזה שיש במצווה גם כן משהו... איך אומרים לזה? פנימי, עקרוני, זה מצוות השם. אנחנו, המצווה של הקדוש ברוך הוא, אין לנו השגה בכל עומק המצווה. החיפוש שלנו בתור בני אדם זה להתחבר אל המצווה. אז איך אני אתחבר על המצווה? אני אנסה להבין איך המצווה פועלת עליי. כן? אבל זה לא סותר את ההבנה שהמצווה היא הרבה יותר עמוקה מכל מה שאני יכול להבין. לכן, גם אצל הראשונים וגם אצל האחרונים, גם ניקח דוגמה אצל הרב קוק. גם אצל הרב קוק. אנחנו מוצאים את שני רבדי ההסברה האלה. אם ניקח את הספר... חזון הצמחונות, הרב קוק שמה מסביר את המצוות באופן הסמלי, לא באופן המהותי, כלומר לא באופן איך זה פועל בעולמות, אלא מה זה אמור לחנך אותך. אל תאכל בשר בחלב, כי אתה אמור להתחנך, לא הרצחת וגם ירשת. מה, אתה גם אוכל את הבהמה וגם אוכל את החלב שלה? זה לא יפה. לכן אני אומר, זה לא... לכן אני אומר, זה לא... הדברים האלה ממש לא סותרים. אתה תמצא פרשנויות כאלה ופרשנויות כאלה, ואצל גם אצל אותו פרשן, פרשנות כזאת ופרשנות כזאת. בסדר? הייחודיות של הרש הרעיך, זה שהוא, מה שנקרא, הוא ניסה לנסח כללים. הוא ניסה בעצם להסביר את זה בצורה יותר, נקרא לזה, שיטתית. הוא נתן גם כן כללים איך להתעסק בדבר הזה. אנחנו עוד נראה מיד, זה מסוכן. אם אתה עושה את זה בלי הבחנה, אז אתה יכול לזרוק כל רעיון על כל מה שאתה רוצה. וזה לא אמיתי. וזה לא אמיתי. לכן, זה מה שאנחנו נראה. הוא אומר, זה לא ככה עובד. אנחנו צריכים, ואנחנו נראה איך הוא בונה את הדברים כדי לא להגיע למקום הזה. שכל אחד זורק ואומר מה שהוא רוצה. בסדר? אז זהו, זה ככה כמה מילות של הקדמה על הרש הרעיך. טוב, עוד נקודה באמת שגם חשוב להזכיר אותה. הרש הרעיך היה אבי השיטה שנקראת תורה עם דרך ארץ, הוא הראשון שייסד ישיבה תיכונית בעצם. הישיבה התיכונית הראשונה נוסדה על ידי הרש הרעיך, כן? ובעצם הוא דגל בשילוב שמבחינתו היהודי השלם הוא גם יהודי שיש לו... כן, מקצוע, אבל הכוונה הוא שאדם מן היישוב, יותר נכון, בצורה יותר רחבה. זאת אומרת, גם מקצוע, גם בן אדם עם ידיעות... עם ידיעות כלליות מבחינת הרש הרעיך, זה היה היהודי, נקרא לזה,
השלם, כן? מה היה בישיבה שלו? מה? איזה ישיבה פותח? הוא לא בא, הישיבה שלו זה הייתה ישיבה תיכונית. מה אתה, אבל למדו מקצוע חול? למדו מקצוע חול, למדו חול, למדו קודש שלמדו חול. כן? זה היה, באמת כשיותר מאוחר הגיעו יהודים לארץ, והיה את הסיפור של בתי ספר תחכמוני, כלומר בארץ ישראל רצו לפתוח ישיבות תיכוניות, אז הרב קוק, הוא תמך ביוזמה כי הוא ראה שזה דבר שהוא נצרך, אז, אבל הוא אמר, תביאו מורים מהבית מדרש של הרש"ר הירש. למה תביאו מורים מהבית מדרש של הרש"ר הירש? כי המורים של הבית מדרש של הרש"ר הירש הם גם ירא שמיים וגם בעלי ידיעות כלליות. בעוד שהרבה פעמים שני הדברים האלה באו כזה או זה או זה. כן? זאת אומרת, אלה שלמדו בישיבות נגיד במזרח אירופה, אז אוניברסיטה, מקצוע וכו', זה היה מחוץ לתחום. המשכילים, או נקרא לזה הרגילים, אז יהדות זה מחוץ לתחום. אלה שבאמת היה להם את היראת שמיים, ועם כל זאת איזושהי השכלה כללית, אלו היו תלמידים של הרש"ר הירש. לכן הרב קוק אמר, תביאו את התלמידים של הרש"ר הירש, שהם יעמדו ב... בתחכמוני, כן? עכשיו, השיטה הזאת שתורה עם דרך ארץ, אז כמובן זה יתקבל בציבורים שונים באופן שונה לגמרי, כן? נקרא לזה, מה שנקרא היום בציבור החרדי, זה לא יתקבל, כן? הם לא הלכו בכיוון הזה. בציבור המכונה דתי-לאומי, ציוני-דתי ועל כל גווניו, אז זה יתקבל באופנים שונים ומשונים. ועם הביקורת שגם הולכת עם השיטה, שתמיד השאלה היא, האם לא איתנו יותר מדי את הכף לכיוון זה או לכיוון אחר. בסדר? אז ככה קצת רקע על דברי הרש"ר הירש, ובעזרת השם ככה... לאט לאט נלמד את הדברים. נגיד במילה אחת עכשיו על הספר. הספר מחולק משלושה חלקים. חלק ראשון בעצם הוא מסביר את השיטה. חלק שני הוא מוכיח שהשיטה הזאת היא שיטה יהודית שורשית. דהיינו חז"ל פעלו על פי אותה השיטה. כן? הוא יביא המון ראיות שחז"ל פירשו את המצוות באופן סמלי. ואחר כך, וזה לב הספר, הוא לוקח כמה מצוות, נקרא לזה יסודיות, מפורסמות, מצוות מילה, מצוות ציצית, מצוות תפילין, ועוד, והוא יסביר, כן? מה זה אומר לי מצוות תפילין? אם אני אקח סתם יהודי היום ברחוב, אני אומר לו, תגיד לי, מה זה בשבילך מצוות תפילין? תגיד, למה זה שחור? למה זה מרובע? מה זה המעברתה, התיתורה? מה זה הרצועות האלה ועל הראש? וזה... אז הרבה פעמים זה נראה, זה מעשה דתי, נקרא לזה, נטול... פולחן. זה פולחן, כן? זה פולחן. עכשיו, כמובן, אם אנחנו הולכים להסבר הקבלי, זה משפיע בכל מיני דברים. אבל זה הדבר היהודי הנקרא פשוט, הוא לא רואה. הרש"ר הירש יסביר מה כל הפרטים ההלכתיים, לאן הם מובילים אותנו בנפש שלנו. מה הם מלמדים אותנו? איפה אני אמור להגיע מתוך זה? בסדר? וזו הסברה מאוד מאוד יפה, מאוד מקורית, של הרש"ר הירש, וכפי שנראה בעזרת השם, זה חלק מההסברות שמצינו ב... זה חלק מהרבדים השונים שמצינו בהסברה בדברי חז"ל. טוב, אז אנחנו בעזרת השם פותחים את מה שעכשיו. טוב, אז נתחיל ממש ככה, בקטנה. אומר הרש"ר הירש, מה שהמצוות מסמלות. הקדמה, מהותו של הסמל וההודעה על ידי סמלים ומעשים סמליים בדרך כלל, יסודות השיטה של פירוש על ידי חקר הסמלים. בסדר? אז הוא הולך להסביר מה השיטה שלו. במאמר זה, רוצים אנו לתאר את יסודותיו של המדע ההוא, המגלה לחוקריו את הדרך לפתרון הבעיות החשובות ביותר של ידיעת התורה והמצוות, אם רק נבין אותם באופן יסודי. אז אומר הרש"ר הירש, אני רוצה להציג לך עכשיו שיטה מדעית. אני לא הולך לדבר איתך מתוך רחשי הלב, הרגשות הבטן, לא. אני רוצה משהו מבוסס מדעית. שיטה. מה? מדעית. כלומר, אני עובד עם שיטה מסודרת, מוכחת,
והיא שיטתית. כלומר, אני... זה בדיוק הנקודה של הספר. מעבר לדוגמאות שהוא ייתן, הוא רוצה להגיד לך, בוא אני אתן לך שיטת עבודה. אתה תקבל מצווה שאני לא פירשתי לך אותה, ואני נותן לך עקרונות איך על פיהם אתה תוכל להגיע להבנה מה התורה רוצה ללמד אותי בדבר הזה. מעבר, שוב, לעניין הפנימי מהותי שהמצווה מחוללת בעולמות. אבל מה שזה מדבר אליי, אני אלמד אותך איך לעשות את זה. איך להבין את זה. אתם מבינים, הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כן? כי בעצם יש הרבה מצוות שהרש הרש לא פירש, אבל יש לך דרך בעצם על ידי השיטה שלו להבין איך הוא היה מפרש. לכן, צריכים לגשת אל המחקר בידיעת העקף המלא של הבעיות, לשקול את הערך העמוק של מצוותינו ולהתמסר לנושא ללא כל הגבלות. הדבר הזה דורש עבודה, אי אפשר לעשות את זה, מה שנקרא, נראה לי, יש לי הרגשה ככה, לא. זה דבר שצריך לעבור מתוך היקף. דיינו, ההסברה שלו דורשת ידע רחב קודם. אנחנו נראה, למשל הרש הרעיר, שמתסתכלו בפירוש של התורה, לפני שהוא נכנס להסברת הטעמים של הדין, הרבה פעמים מה הוא עושה קודם כל? סקירה מקיפה של כל ההלכות. כי הוא רוצה להגיע להבנת הדין מתוך ידיעה רחבה של כל ההלכות שנוגעות לאותו הדין. כי אם אתה לא עושה ככה, מה יקרה? אתה נותן איזה טעם, ואז אני אשאל אותך, אבל רגע, איך זה מסתדר עם הפרט הזה? איך זה מסתדר עם הפרט הזה? לכן אתה צריך קודם כל ידיעה מקיפה. ורק מתוך ידיעה מקיפה ושיטה מסודרת, אתה תוכל להוציא מהו הטעם הרצוי. כן, עכשיו פה הוא מדבר על עוד משהו, הוא מדבר על זה, על הבעיות דהיינו, אתה צריך להבין מה הסכנות. כלומר, אתה גם צריך לדעת מה הסכנות בשיטה כזאת, כדי שאתה לא תיפול בסכנה. כי כמו שאמרנו, יש, מהרגע שאתה מדבר על משהו שהאדם אמור להבין, אז בקלות אתה יכול להגיע לכל מיני דברים אבסורדים. כן? וצריך להיזהר, לא להגיע לשם. רק באופן זה נוכל להגיע להבנה מלאה של מצוותינו ושל ערכן הסמלי. שאם לא כן, סכנות רבות וגדולות עורבות למחקר המצוות ולהכרה היהודית. והסמליות הבלתי מובנת תראה לדרגה של צחוק ובדיחות קלות. וכל מי שרוצה להתיוצץ, ימצא בהן חומר קל להשפיל מצוות ומובנן לבדיחות לעיני שומעיו. ודאי אין לאיש זה ולציבור שלו מושג כלשהו על ערכן של המצוות. אז אומר הרש הרעיש, כמו שאמרנו, אם אתה לא מסביר את הדברים בצורה עמיקה, עמוקה, מסודרת, שיטתית, כן? זה יהפוך, זה הכל חוכא ו... הכל חוכא ו... ו... ויתלולה, כן? דרך אגב, הרבה פעמים, בהסברה הסמלית שמופיעה בחז"ל, אתם תמצאו שהראשונים יתקפו את הטעמים שכתובים בחז"ל. כי יגידו, זה לא מסתדר. ושום מעלינו להבין מה חז"ל רצו. כן? מה חז"ל רצו. אבל הרבה פעמים זה לא מסתדר. למשל, אתן לכם דוגמה. תבוא פרה ותקנח את צועת בנה. זה הסברה. זה הסברה סמלית, כן? תבוא פרה ותקנח את צועת בנה. לפרה אדומה שמחפרת על ה... על... על חטא, על חטא העגל, כן? רק שזה לא ברור. עכשיו פה מתחילה כל השאלות, אבל רגע, מה זה קרה? הרי הפרה האדומה זה כדי, זה לא בא לחץ בכלל. זה בא לתאר ממיטה, כן? צועת בינה, חטא העגל, זה חטא, כן? אז מה, איך אומרים, מה הקשר בין הדברים? צריך הסברה. צריך הסברה. אבל אם אתה לא מסביר ולא מתעמק, אז אוטומטית... ההסברה יכולה להפוך להיות ללעג וכלס. בסדר? ללעג וכלס. לכן צריך להיזהר. צריך לעשות את זה בצורה יסודית, אחראית, שיטתית. לכן רוצים אנו להגדיר ראשית כל את המושג של סמליות המצוות ותפקידיה. צריך להסביר קודם כל מה הכוונה. כשאני אומר סמליות המצוות, מה הכוונה?
וגם עלינו להתעמק, למצוא את הדרך הנכונה לקיים תפקיד זה. ולשם כך עלינו להתעמק מראש בתפקידה של סמליות בכלל, וממנה נבנה את היסודות לשיטה הנכונה. קודם כל צריך להבין מה זה סמליות. הרי כולנו עובדים בחיים עם סמלים. איך הסמל פועל על הנפש שלי, איך זה עובד? קודם כל נבין את זה, ואז מתוך זה נוכל להבין מה התורה רוצה בסמליות המצוות. הערות מכינות. אחד, תורת הסמליות מחולקת לשני יסודות. היא מלמדת את השיטה שלפיה מביעים רעיונות על ידי סמלים, כלומר, להביע אותם על ידי סמלים. דבר ראשון, צריך לדעת איך מדברים אל הקהל בסמליות. הם יודעים שזה מקצוע שלם. זה נקרא היום, למשל, מקצוע דומה, מקביל, זה אותו רעיון, זה השיווק. שיווק זה בעצם לדעת איך אני מעביר מסר לציבור. זה שיווק. ובעצם צריך להבין בעצם איך מעבירים מסרים. ואז ממילא להבין בעצם איך התורה רוצה להעביר לנו את המסרים שלה. דבר שני, היא מלמדת את הכללים שלפיהם מבינים את הרעיונות מתוך הסמלים החושיים, המביאים את הרעיונות האלה. אחר כך יש דבר שני, זה איך לפענח. כלומר, עשו לי איזשהו, נגיד, גם היום, עושים לך איזה פרסומת. אתה צריך לפענח מה עשו פה בפרסומת, מה הדבר בפרסומת הזה שכל כך מדבר אליי. איך הם עשו את זה כדי שידבר אליי, ובעצם מה מדבר אליי. מה משכנע אותי? מה תופס אותי? זהו החלק של תורת הסמליות שאנו רוצים לעסוק בו, ביור הרעיון על ידי הסמל. טוב, עכשיו מתחילים את הדבר. לפי טבעו, יש לאדם התכונה להביע רעיונות על ידי סמלים חושיים. זה שאדם פועל על ידי סמלים, זה דבר שהוא קשור לטבע האדם. זה טבע, האדם עובד ככה. תכונה זאת טבעית היא, והוא זקוק לה, כמו שהוא זקוק לקלוט באוזניו את השפה. לכן אפשר להניח ללא היסוס, שגם השפה בעצמה הייתה בתחילתה רק סמליות של הכל. כן? הוא מסביר בעצם, תעזבו את השפה העברית, שכידוע זה דיון בפני עצמו. אבל מה זה שפה? מה זה שפה? זה מה? זה סמלים. זה רצף של סמלים. כן? הרי אני מדבר על שולחן. אז אני אמרתי את המילה שולחן, והמילה שולחן בעצם, מה היא בעצם? זה קוד לסמל את העצם המוחשי שנקרא שולחן. אתם ראיתם למשל כתב חרטומים. איך נראה כתב חרטומים? זה ציורים. זה ציורים קטנים, זה רצף של סיורים, זה השפה. בעצם מה זה שפה? זה ציור. מה זה ציור? מה אני מצייר בציור? הרי אני לא לוקח את הגשם, אני בעצם לוקח מהגשם את בעצם את הקווים העקרוניים של הגשם. לכן אומר הרש"ר הירש, תראה, זה שבני אדם מדברים, בכלל מדברים, אז זה מבוסס על מה? על זה שהם מסוגלים לקחת מתוך המציאות הסובבת אותם את הנקודה הסמלית הרעיונית של הדבר הזה, של הדבר, של מה שהם סובב אותם, ואז אחר כך הם מדברים אחד עם השני במה? במעבר. תראו דוגמה, תן דוגמה, איך מלמדים ילד לספור? עם אצבעות. עם אצבעות, נכון? עוד סוכריות. יש לך 5 סוכריות, לקחו לך שזה כמה שם סוכריות לך, נכון? עכשיו מה קורה בעצם? ילד קטן, אתה לא יכול לדבר איתו בסמלי. הרי מה זה? 3-1. זה סמלי. מה זה 3? מה זה 1? זה סמל. מה זה מינוס? נכון? אז מה אני עושה לילד בעצם? אני מסביר לו את השפה הזאת, אני אומר לו, תשמע, יש לך 3 סוכריות, אז זה יהיה +3. נכון? החבר בא לקח לך סוכריה אחת. כמה נשארו סוכריות? 2. טוב, זה נקרא 3-1=2. השפה המתמטית היא שפה סמלית. היא בעצם תרגמה את המציאות לסמל. עכשיו שימו לב, הילד המבוגר, הוא עובד רק עם הסמלים בכלל. הוא כבר לא עובד עם המציאות.
הוא עובד רק עם ה... רק עם הסמל. המתמטיקה הגבוהה היא בכלל עובדת עם סמלים שלא קיימים במציאות. כלומר, אתה לא יכול לקיים אותם במציאות. למשל, כמה זה שווה... מה זה אי? אתם מכירים את האות אי? כן. מה זה אי? ביטוי מספרים מסוים, 2.7 משהו. לא, אי, אי. זה מספר לא רציונלי, נכון? זה אי בריבוע שווה מינוס 1. אבל מדבר על אי. אי, טוב, כן, אי בעצם. אי, כן. אי בריבוע שווה מינוס 1. אין מציאות כזאת, היא דבר שאתה מכפיל אותו והוא שווה לא קיים. הוא שווה מינוס 1, נכון? אבל זה כבר מה שנקרא... פיתחנו את התורה של הסמלים למקומות שאפילו הם לא קיימים במציאות. נכון? אבל זה בעצם תורת הסמלים. אז אומר הרש"ר, יש, תראה, כל השפה זה סמלים. לפיכך, אפשר לחקור מהו הקשר שקיים בין הכל ובין הרעיון שמובע על ידי הכל הזה. עכשיו הוא יודע, הוא אומר עוד משהו. תראה, למה אתה אומר, למשל, אתה אומר אוטו. למה אתה חושב שאוטו נקרא אוטו? מה זה, זה בחינם? כנראה, כן, שבשחר האנושות, הצליל אור הוא הצטייר יפה עם משהו שמתגלגל. לכן הדברים מתגלגלים, הכניסו את הצליל אור. ויש דברים שהצליל אה, למשל, איך מלמדים ילדים פתח? פתח כמה? צריך מילדים את הילדים. כיתה א'. איך המורה אומרת? עם כוח, בלי כוח, נכון? בלי כוח זה ל, עם כוח זה לא. ככה מלמד את הילדים. עם כוח, בלי כוח. כלומר, נכון דודו? איך זה? זאת המציאות, רבותיי, זה... בסדר? כלומר, הגננת... מה היא מעבירה לילדים? שהאה הזה הוא בעצם ביטוי של מה? של התפשטות. בעוד שבלי הניקוד, אז ל, כלומר זה מקובצ'ץ'. עכשיו, אתה רואה בל, מה אתה עושה בל? אתה בעצם מתקבצ'ש. באה, אתה פותח את הפה. כלומר, הפה שלך הוא בא לבטא איזשהו, אפילו תנועת הפה שלך, באה לבטא איזו תנועה מציאותית. הגננת מתרגמת את זה עם כוח, בלי כוח. כי הילד הוא לא מבין למה זה א ולמה זה ל. אז איך הגננת מסבירה לו את זה? תשמע, זה עם כוח או בלי כוח? ואז הילד מבין. זה מסתדר לו בנפש, שדבר עם כוח אתה פותח, ודבר בלי כוח אתה מקווץ. לכן אומר הרש"ר, הירש, דע לך, גם הצלילים שבונים את השפות, ברור שהצלילים האלה הם מבטאים את הדבר עצמו. הם קשורים באיזה מידה לדבר עצמו. כלומר, לא ייתכן שמשהו מאוד נעים יהיה עם מילה לא נעימה. ודאי שהצליל של משהו נעים, הצליל של המילה של משהו נעים, יהיה צליל נעים. בעוד שהצליל של המילה, למשל, איך אומרים בערבית על הפנים? פסרה. פסרה, אבל עוד, גזדר. שלוש שבעים, אחד אחרי השני. קשה לך להגיד, גזדר, כן, טוב, אז זה על הפנים, זה הכוונה. בסדר? אבל משהו יפה, אז זה יהיה. ככה משהו יותר רוחב לב. בסדר? אז זה הרעיון. לכן הוא אומר לנו, לפיכך, אפשר לחקור מהו הקשר שקיים בין הכל ובין הרעיון שמובל לידי הכל הזה. כלומר, יש מקום לחקור מה הקשר בין הצלילים השונים לבין השימוש שלהם בשפה. כלומר, איפה משתמשים ב-O, איפה ב-A, איפה ב-E, מה הקשר בין זה לבין המציאות? שהרי מסתמה, כשאנשים התחילו לדבר, זה היה מתוך איזשהו יחס למציאות שהם ראו. כולנו משתמשים בסמליות טבעית. אמנם אין כל צורך לחקור אחרי הבנתה.
אבל ההסתכלות בה מלמדת אותנו את הערך של הסמל שאנו משתמשים בו להביע משהו שלא בדרך הדיבור. אז תראו, אומר הרש"ר הירש, אני לא הולך לעשות מה שנקרא מחקר פונולוגי, כן? על כל האותיות ועל כל הצלילים של כל שפה ושפה. זה פחות מעניין אותנו. אבל חשוב לשים לב שאנחנו חיים בעולם מלא סמלים. כן. זה לא קצת מיתות הכוזרית שאומר שהשפות בעצם התחילו ממידל בבל, מבום, וזהו, זה לא, כאילו, זה מה שאומר הכוזר, ולא התחיל מאיזה מישהו שישב וזגע הסכמה חברתית. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך עולם שהקודם ידור. תראה, אמרתי בכוונה לא העברית. בכוונה אמרתי לא העברית, כי מה, אז תראה, כל השפות או לא כל השפות, זה כבר, זה מחלוקות בדברים האלה. כן? המהר"ל טוען שכל השפות הן הסכמיות, חוץ מהעברית. זה דעת המהר"ל. כן? זאת אומרת, השפות, הרי גם היום יש שפות הסכמיות. יש שפות היום הסכמיות, כלומר שאספרנטו, זה שפה בינלאומית הסכמית, שיצרו אותה. כן? אז וכדומה. כן? יש כל מיני דיאלקטים בעצם, שברור שזה שפה שנולדה משפה אחרת. מה זה יידיש? זה נולד במגדל בבל? לא, גם אנגלית היא שפה שמעצה במערכת שנים. נכון, זה לטינית שהתפתחה וכדומה. זאת אומרת, עכשיו, לכן יש איזשהו ממד של הסכמים. עכשיו, ברור גם כן שהשפות האלה שמתפתחות גם היום, הן לא מתפתחות סתם ככה. אלא זה תואם איזשהו תפיסת עולם של המציאות. כן? זה תואם את זה. עכשיו, בעברית יש משהו סגולי, אמיתי, שבעצם עם כל הדברים, נקרא לזה אולי, זה בדיוק כמו אמרנו לפני כן, הסמליות והקבלה. כן? שכל אשר יקרא לו האדם הוא שמו. כן? כלומר, זה שאריה, זה באמת, זה מה שנקרא, זה האותיות הרוחניות שמרכיבות את היסודות הרוחניים שבהם בנוי האריה. אבל ליין לא. בסדר? אבל ליין הוא מבטא איך שבני אדם תופסים את האריה. וזה חשוב. זאת אומרת, בסופו של דבר, איך שבני אדם תופסים את האריה זה גם חשוב. כי זה מראה לך, אם אני רוצה להשפיע על האדם, איך אני אעשה את זה. כי אם אני רוצה להשפיע על האדם היום, אני אשתמש בכלים שמשפיעים עליו, והכלים שמשפיעים עליו זה איך הוא תופס את המציאות. יש את הכלי העליון, כן, דרך העולמות, ויש את הכלי, כמו שאמרתי, בשיווק. אז בעצם, התורה פועלת בשני מישורים. היא פועלת בתחום השיווקי, דהיינו, היא מעבירה, היא מדברת אלינו מוסרים בשפה שאנחנו קולטים. וחוץ מזה, היא גם פועלת בעולמות עליונים. ומשפיעה עלינו באופן שהוא לא מודע, לא עובר דרך כלי השכל שלנו, או כלי הרגש שלנו, אלא בדרכים אחרות. אבל אנחנו בתור בני אדם מורכבים, גם מהקומה של היחידה, וגם של הנשמה, וגם של הרוח, כל הקומות האלה, כולן ניזונות מהתורה. כן? אז הדרגות השונות של הסברה, הן מזינות דרגות שונות של הופעת האדם. בסדר? אז יש דרגה כזאת שהיא תורה, שהיא דרגה שאתה מדבר. נכון? קח את הכוזרי. יש את האדם המדבר, ויש את היהודי. נכון? האדם המדבר, באיזה רובד הוא נמצא? ברובד השכלי, הסמלי. היהודי יש לו עוד מדרגה. בסדר? אבל גם האדם המדבר, יש לו, הוא תופס משהו במציאות. בסדר? כל תנועת גוף שאנו מלווים בה את המילה המדוברת, ושהיא ממלאת לפעמים את מקומה של המילה, הנה אר ורק סמל טבעי שאנו משתמשים בו ושלא נוכל לוותר על השימוש בו. כשאני עושה... מה עשיתי עכשיו? מה קרה? אני מלווה, או את הדיבור שלי, כן? בתנועות ידיים, למשל. התנועות ידיים שאני, כן? הן בעצם משמשות במה? להעביר מסר. למשל, אם אני עושה את התנועה הזאת, מה זה אומר? לא, את התנועה הזאת. רשמי. לא. רגוע. רגוע, נכון. מאוד בטוח.
בתורה, בתורה, בתורת הניחה, שפת הגוף, כן? בתורת שפת הגוף, בן אדם שעושה, משלב את האצבעות באופן הזה, זה מראה שהוא מאוד מאוד בטוח בעצמו. למשל, אם אתה רואה שראש ממשלה עושה נאום לאומה והוא ככה, אתה יודע שיש לך ראש ממשלה מאוד חזק. כן? לעומת זאת, יכול להיות, אה? או שהוא למד לעשות, בדרך כלל אתה לא שולט על זה. בדרך כלל אתה לא שולט על זה. זאת אומרת, באופן טבעי אתה מלווה את הדיבור שלך ואת ההתבטאות שלך בכל מיני תנועות. אז נכון שאתה יכול לחשבן, אבל בסופו של דבר, בטווח הרחוק, הטבע תמיד חוזר למקום, ובאופן טבעי אדם מלווה את התנועות, את הדיבור שלו ואת ההתנהגות שלו בתנועות. התנועות האלה מבטאות משהו. אז אומר הרש"ר, יש מה זה? זה סמלים. זה סמלים. אני עושה ככה לבן אדם, מה אני אומר לו בעצם? מאיפה אתה יודע? זה סמל. כן? ואם אני עושה לו ככה? עכשיו, כל הדברים האלה ברורים לכולנו, נכון? מה זה? זה סמלים. אנחנו מדברים עם זה כל הזמן. ככה אנחנו מדברים. כאשר אנו מאשרים או שוללים, מסכימים או מסרבים, מביאים את שמחתנו על הצלחת משהו או את צערנו על אי הצלחה, את רגש הכבוד או את רגש הביזוי, את סיפוקנו את צערנו, את ידידותנו ואהבתנו, כאשר אנו מביאים את כל אלה אך ורק דרך הדיבור, לא נצליח להביע אפילו את מחצית רגשנו שאנו רוצים להביע. אם אתה אומר דיבור, אבל אתה לא מביע תנועות פנים, תנועות ידיים, אתה לא תצליח להעביר חום ואהבה. כמו הבדל בין SMS לשיחה. בדיוק. נכון? וכמו ההבדל בין שיחה בטלפון לבין שיחה פנים אל פנים. אנו מגיעים אל מטרתנו בהבאה רק כאשר סמל חושי ילווה את הדיבור או ימלא בכלל את מקומה של המילה. כאשר נפרדים ממישהו ורק אומרים לו להתראות, נשכחת המילה חיש מהר. אבל כאשר לוחצים את ידיים, אפילו לא דיבור, זוכרים את הידיד הזה זמן רב. כי לרגע אחד התאחדנו עמו על ידי נגיעה חושית. כבר חומר אם אתה מחבק אותו ונותן לו נשיקה. כך הבאנו את הצער על הפרידה לתמיד, וזה נשמר יותר בזיכרון. ידוע נכון את הטיפ, שהייתה איזה, איך אומרים, בלצרית, שרצה לקבל טיפ, וראתה שהטיפ שלה כל הזמן נמוך, אז היא לא הבינה. פעם בן אדם אמר לה, את רוצה לקבל טיפ יותר גבוה? כל פעם שאת מגישה את, את הזה, תני צ'פחה קטנה לבן אדם בגב. ופתאום הטיפ שלה גדל. זה עובד. זאת אומרת, המגע המלווה את הדיבור, הוא משנה את כל כללי המשחק. כן? עכשיו, הרב הרש, למה הוא מביא את זה פה? כי הוא בעצם אומר לנו, תבין, התורה פועלת בכל המישורים. אז המצוות הן פועלות בכל המישורים. ואנחנו רוצים לגלות כמה שיותר מישורים שבהן המצוות פועלות. לכן, אנחנו עובדים ככה, כן? אנחנו בני אדם עובדים ככה עם סמלים. אז גם התורה עובדת איתנו, עם דרך הפעולה ודרך החשיבה שלנו. אנחנו נעצור כאן, בעזרת השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.